דובר צהל אומר, וככה עובר יחסית בשקט, שהייתה מנהרה חודרת במשך שנים. נכון, תראי, הסיפור הזה הוא חמור. קודם כל, בעצם העובדה שהייתה מנהרה, שהיא הייתה מוסתרת מהציבור, על פניו, על בסיס איזשהו סוג של המלצה של אירוע מבצעי. שזה בסדר, אפשר להגדיר אירוע כאירוע מבצעי, אבל אי אפשר במשך שנים לבוא ולטעת בציבור רחב, בתושבי העוטף, שהם מוגנים, שאין מנהרות שמסכנות אותם, שאין מנהרות שחודרות, והמנהרה שהוא חושף היא מנהרה שחדרה מאות מטרים, היא סיכנה תושבים, היא הייתה ממולכדת, אם היו מגיעים אליה בנקודת זמן מסוימת מחבלים שלא יודעים שהיא ממולכדת, היא הייתה מתפוצצת, והיא הייתה יכולה לגרום לאירוע מגה גדול. והסיבה למה, למה בעצם לא להרוס אותה? למה בעצם לא לחשוף אותה לציבור? אני יכול להבין נווה את השיקול המבצעי, להשאיר את המנהרה הזו במטרה לתפוס את המחבלים, מה שנקרא, עם מכסיים למטה, אם ינסו לעשות בשימוש. זה יכולה להיות גם סוג של אינדיקציה להתחלה של משהו. אבל העובדה שאתה משקר במשך שנים, כשאתה נשאל בצורה מאוד ברורה, האם יש מנהרות חודרות בעוטף עזה, ואתה עונה תשובה מאוד מאוד ברורה שלא מטילה מקום לספק, תשובה היא לא. זה לשקר על הציבור, זה לשקר על התקשורת, וזה פגיעה קשה מאוד באמון הציבור, במה שנקרא צהל. אי אפשר להסתיר מידע כזה במשך כל כך... מה קורה עכשיו שמחליטים להוציא את זה החוצה? משמידים אותה. פשוט משמידים אותה. אחת הסיבות שמשמידים אותה זה כי רוצים לבנות את המרחב מחדש. בשביל לבנות את המרחב מחדש צריך לדלג על המקום שהיא נמצאת בה, או לפעול באזור שהיא נמצאת בה, ולצורך העניין החליטו להשמיד אותה, וכשאתה משמיד אותה אז אתה בא ומספר עליה לציבור. בגדול, זה חלק מבניית המרחבים. אגב, יש עוד מנהרה שהוא חושף אותה, שהתגלתה ב-2014. גם המנהרה הזו הוסתרה מהציבור, ומנהרה כן. שלישית שהיא הותקפה ונהרסה, אבל היא לא חצתה לשטח מדינה. תראי, המשך הדברים של נועם, אני קודם כל רוצה גם מבקש סליחה מהציבור שצופה בנו, אני לא אחת אמרתי כאן שאין דבר כזה מנהרות חוצות יותר לשטח ישראל, כי זה מה שנאמר לי, ואני שמחתי על קצינים בצהל, שדובר צהל חיבר אותם אליי ונתן לי לדבר איתם. בחמישה באוקטובר, פחות מיומיים לפני הטבח, בערב, לא בשעות הבוקר, אני הייתי עם קצין מאוד בכיר בפיקוד הדרום, על הגדר עם עזה, ושאלתי את אותה שאלה בדיוק, הוא אמר לי חד משמעית, אין מנהרות חוצות לשטח ישראל. ואני חושב שמי ששלח קצינים מאוד בכירים בצהל, לשקר לעיתונאים שישקרו את הציבור, צריך לתת את הדין להם. יכול להיות שהקצינים האלה, אני מנסה ככה, אתה יודע, לבוא לקראתם, יכול להיות שהם לא ידעו על המנהרה הזאת? יכול להיות שקצינים בכירים לא ידעו? שאנחנו דיברנו איתם, שזה בעיקר מפקדי פיקוד, מפקדי אוגדה, אלה אנשים שאמורים לדעת על אירוע מהסוג הזה, זה לא משהו שמסתירים מהם. עכשיו, את לא מדברת גם על אחד או שניים, את מדברת על שנים, כמעט ארבע שנים, ארבע וחצי שנים שמכירים את המנהרה הזאת, זה לא מעט אנשים שישבנו מולם. אגב, לא רק אני והלל, כל הכתבים הצבאיים, נפלה להם היום הלסת, כשגילינו שבמשך ארבע שנים שיקרו לנו שיש מנהרה. עכשיו אני שואל שאלה אחרת. תבוא נווה ותשאל אותי, תגיד, נועם, יש מנהרות חוצות בצפון? איזה תשובה אני אמור לתת? לא? כי אמרו לי בצהל שלא? מי מבטיח לי שבעוד שנה לא יבוא דובר צהל אחר ויגיד, שיקרנו, יש מנהרה, אבל החזקנו אותה מבצעית. כן, אני חושב שנועם בדיוק נוגע בנקודה, והנקודה של אמון. אמון. גם ככה בשבעה באוקטובר די נשבר האמון, אנחנו מאוד מנסים לשקם אותו בצהל ובמוסדות אחרים, אבל אם באמת אנשים היום שואלים את עצמם, גרים בצפון או גרים במקומות אחרים, עד כמה הם מוגנים ועד כמה הם יכולים לסמוך על מה שאומר דובר צהל, לא אומרים גורמי הצבא, יש פה בעיה מאוד רצינית, ואני חושב שהצבא יש לו עכשיו חובה לשקם את האמון שלו גם כלפי האזרחים וגם מול הפרשנים והכתבים הצבאיים שסומכים עליו, ועכשיו צריכים לבדוק ולהצליב עוד את המידע שדובר צהל. אני רק משפט אחד שסוגר. ממש בקצרה. מפקד פיקוד העורף נפגש בחודשים האחרונים ובשבועות האחרונים, וגם בימים האחרונים תושבי העוטף. את יודעת מה המשפט הראשון שהם אומרים להם? אנחנו לא מאמינים לכם. זה הדבר הכי חמור שיכול להיות בתוך גוף שהתפקיד שלו זה להיות הראשון בגדר. שהוא אומר לצבא, אני מסתכל עליך ואני אומר לך, אדוני אלוף, אנחנו לא מאמינים בך. ואני לא חושבת ששרשרת האירועים האחרונה, המינוי של איתי ברון וההדחה של נוחי מנדל שהם עוזרים לאמון הזה. כן, יערה. צריך להגיד שצהל כרגע, זה כאילו לא מבין את האירוע. הרמטכ"ל, אותו רמטכ"ל שקשל, ואנחנו באולפן הזה שומרים על כבודו פעם אחר פעם, אותו רמטכ"ל שקשל, ממשיך לשקר לציבור, ממשיך למנות את המטכ"ל הבא, וממשיך להדיח קצינים שאגב, הם הביאו את הניצחונות בקרב, הם הביאו לנו את הגאווה. כן. יש פה רמטכ"ל שלא מבין את האירוע, ויש פה צבא שלא מבין את האירוע, ואם לא יחול איזשהו שינוי, המערכת הזאת חייבת לעבור זעזוע. זה הקורבן למולך האמריקאי. משמעותי, עזוב את המולך האמריקאי, יש פה ציבור שלא מאמין לצבא שנלחם. ואנחנו לא דיברנו עוד על שר הביטחון באירוע הזה.